מנשה הוא הגדול. אם נסתכל מה היה התפקיד של מנשה, מנשה היה איש אמיו של יוסף. הוא היה בעניינים שם בביזנס, בארמון, יודע, יחסי ציבור, הוא היה חזק שם בענייני המלכות. אפרים למד תורה. אז אבא ראה פה שרגע, מה יוסף פה מעריך יותר? אני בא לברך את זה שלומד בכולל, והוא אומר לי, לא אבא, זה יד ימין, כלומר, הוא שבביזנס יותר. פה יעקב ראה איזו סטייה קלה אצל יוסף, שהוא פה קצת מחשיב יותר את מי שיותר ב... יצא ממנו משהו ככה בכלכלה. ואם נסתכל, אני אקצר פה, אם נסתכל בהמשך של יוסף, בנכדים, בתצעים שלו, יש שם כל מיני שמות, שאני אגיד אותם פה, שיצאו אצלם כמו ירבעם, כל מיני דברים שממנו, הוא אומר שמתחילה סטייה, שיורים משהו כדור וטועים, אם עכשיו האיראנים, זה שמקבל את הטילים לפה, יסתם במילימטר, אתה יודע איפה הטיל ייפול? 20 קילומטר. הוא ייפול באוסטרליה אולי, אין 20 קילומטר. במרחק של 1,000 קילומטר, הסטייה הולכת ועולה וגודלת וגודלת. אז הוא ראה את הסטייה הקטנה, הוא הבין שהסטייה תכף תגדל, לכן הוא לא מינה אותו לראש שיבה. בישיבה הכל רוצה מישהו שרתו. ואצל אמא זיכרונה לברכה, ראינו שכל הזמן זה היה אצלהם בראש, גם אבי חווה את זה פה, שאיתי, שכל דבר, ואתם זוכרים שלא היה קשה להשיג פה בכלל אוכל קשה לפסח, לא היה כלום. אמרו לה, אנחנו עד היום מסור את המסורת הזה, איך קוראים להם, ירושלמי? שמורה ירושלמי זה, אז היה מצרח, אה? אחר כך אמרו לירושלמי. לא, היה... אמרו לזה, וזה היה מצרח נדיר, זה היה מאוד יקר, והם ויתרו על הכל, שכולם אכלו של שקל של רמי לוי, ואנחנו רק את זה. אפשר להגיד דבר טוב על עם ישראל, אתם הולכים לסופר, המצות הראשונות שנגמרות, זה השמורה, העיקרון. הזולות נשארים תמיד בסוף. אם אתה לא לוקח ראשון את העיקרות, נגמרים. היום כבר... מה? היום כבר אתה יכול למצוא אותם. לא תמצא אותם. באשדוד, בדבר היה רק, מה? שנה אמרתי, אני קונה, לעזוב, לא רוצה אולי, כן, רק... תמיד נתקעים. אין אפשר להסיק אחרי זה. אפילו קובי רצה, קובי רצה קובי, הייתה לו חבילה, כולה מפוררת. לא עושה הנחה, אני מזדקה עליה. לא עושה מתן לי שקל עליה. 100 שקל מפוררת. מזרח, מי זה? מזרחי? קובי, מזרח שקל, מזרח שקל. וזה לזכותה של אמא זכרונה לברכה, שבבית היה רק תורה, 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 וזה מה שהיא זכתה. כולם ראו שמה שחשוב זה תורה, אז כולם הלכו לדרך התורה, והנכדים ברוך השם ממשיכים של כולם. יהי רצון שכמו שאמרו, נזכה לביאת משיח בקרוב. אבא ואמא, ואני אומר כאן, אני קודם אמרתי, אנחנו מסתובבים בטבריה, וכאילו אתמול נפטרה, זה אמר, עוד חיים. הולכים לעשות משקפיים, אשתי חלף משקפיים אצל אופטיקה, מחכה שם עד שיהיה מוכן למשקפיים, יאללה, פותחים בדברי תורה על אבא ואמא, המוכרת והמוכר, סיפורים על חמותך וחמותך, עד שמשקפיים מוכנות, שעה סיפורים, לא, גם אצל אברהם. אתה חי את זה פה, אתה מצפיר, אתה חי את זה כאילו זה חלק מהעיר. אני רוצה שדברים יהיו זכותה בשביל כולם. פסח כשר ושמח, לירושלמים ולאשדודים ולאשקלונים ולטבריאנים, ברור. תודיעו לשם, נשמע את דברי תורה מהרב מיכאל. הרב נברקי. תתת פה שעשינו רוטט, יש לנו את זה. מפריע לך, אני לא מפריע להם. נמצא עם הרש דיקת חמץ, חשבתי איך אדם יכול לבדוק את עצמו מה דרגת יראת שמיים שלו. ביראת שמיים יש מדרגה 0 עד 100 מרחקים עצומים. ממש כל אחד יבדוק מסביבו, יראה כולם בדרגות שונות, אין כמעט אחידות, זה סולם שאפשר לעלות אותו מעלה מעלה. איך אדם יכול לבדוק את עצמו?